פרשת תרומה. שמעתי ממגיד מישרים במונסי בארצות הברית בשם הרב בן ציון סנה שליטה, סיפר סיפור מדהים שקרה עכשיו בערב חנוכה בארצות הברית בלוס אנג'לס. יש שם ישיבה של 350 תלמידים. מול הישיבה יש שם שלט ענק של עשרות מטרים שנמצא מעל כביש רחב, גדול, כביש שעוברים שם אלפים אלפים של רכבים ביום. שלט ענק מול הכניסה לישיבה. ולפני 3 חודשים עובר שם יהודי ברכב שהוא אחד מהתומכים של הישיבה, אחד מהתורמים של הישיבה, אדם שמסייע לישיבה, ומאוד כאב לו לראות באותו שלט תמונה תועבה נוראה, תמונה קשה מאוד, פרוצה מאוד, מול, כמעט בלתי נמנע, כי זה ממש מול הפתח של הישיבה. הוא אומר, כל היום נכנסים פה מאות תלמידים הלוך חזור, זה מה שהם צריכים לראות. מאוד כאב לו, מאוד כאב לו. הוא ראה מספר של חברת פרסום, הוא מתקשר אליהם, הוא אומר להם, אפשר לרכוש את השטח הפרסומי הזה? אמרו לו, זה מושכר, אתה לא רואה שזה מושכר? הוא אומר, כן, אני רואה, אבל אני מוכן לשלם על זה מעבר למקובל. אתה מוכן לשלם $1,000 ליום? הוא אומר, כן. אבל זה עובד אצלנו, אנחנו מוכרים יחידה של 90 יום, לא מוכרים שבועיים. כל יחידה זה יחידה של 90 יום, 3 חודשים. הוא אמר, אין בעיה, $90,000, אני משלם. טוב, נבדוק אם מי שמפרסם עכשיו מוכן לעבור לרחוב מקביל. נחזור אליך. התקשרו לאותו מפרסם. הוא אמר, אין שום בעיה, אם זה באותו סדר גודל של כביש, פה עוברים אלפים, שם עוברים אלפים, מה זה משנה אם זה עומד פה, עומד בכביש מקביל, בצד השני? אין לו שום בעיה בזה. הם העבירו את הפרסמת הזו לצד הנגדי. אמרו לו, אין בעיה, הכל בסדר, אתה צריך לעשות העברה, להעביר מספר אשראי. אין בעיה, העביר להם מספר אשראי. הורידו $90,000. ואז הם מתקשרים אליו, מה לפרסם? הוא אמר, כלום, תחברו את האורות. אמר, אין דבר, אמרו לו, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין מצב שלא מפרסמים כלום. זה לא מתאים לחברה פרסומית גדולה כמונו, שאין לנו מה לפרסם. זה פוגע במוניטין של החברה. אין מציאות כזו לחבות האורות. אתה מקבל כמה שעות, תחשוב מה אתה מפרסם. והוא חושב, מה אני אפרסם? מה אני אשים שם ציטוט משערי תשובה של רבי יונה? אורחות צדיקים? מה אני אשים שם? אבל איפה שיש תורה, יש חוכמה. אם יש תורה, יש הכל, הכל, הכל. הכל יש. אחד מהרבנים בישיבה נתן לו רעיון מבריק. הוא אמר, אנחנו לא יודעים על מה לפרסם. דבר ראשון, בוא נעשה דבר כזה. נכתוב 90, בעוד 90 יום. בעוד 90 יום. ולמחד נכתוב, בעוד 89 ימים. ככה, עם כיתוב למטה, ההפתעה של אמריקה. 88, 87. אתם יש לנו זמן לחשוב? נראה מה אנחנו מפרסמים. הגימיק הזה היה משהו. התקשרו אל אותו בן אדם שרכש את השטח הפרסומי הזה, מעיתונים מקומיים, הרובים שם אלפים. מי הולך למשקיע 90 יום במקום כזה יקר? כנראה יש פה באמת את ההפתעה של אמריקה. תגיד לי, מה, ניסו לרעיין אותו? אומר לו, לא, אני לא מתרעיין, לא שום דבר, זה הסוד של אמריקה. אין, אני לא מגלה. זה נפח להיות נושא שם בכל האזור, בלוס אנג'לס. מה מדובר? מה אמריקה הולכת להשיק פה? מוצר חדש? מה הולך להיות פה? 90 יום, כל יום 80, 70 יום, 60. נו, בינתיים יש זמן לחשוב. ואין להם מה לפרסם ביום ה-90. מה הם יפרסמו? לא יאומן. לא יאומן. 4 ימים לפני, הוא מקבל טלפון מקוקה קולה. שהם רוצים לרכוש את היום ה-90. אמרו לזה כזה, יש לזה כזה רייטינג,
כל כך הרבה סקרנות, אנשים כל כך רוצים לדעת, זה נהיה נושא פה בכל האזור. מה הולך להיות להופיע שם ביום ה-90? אנחנו רוכשים את זה. הוא שואל בכמה, אומר, אם אתה מסכים, נעשה ישיבת הנהלה. אמר, תבדקו. חוזרים אליו, $3 מיליון. ביום ה-90 הופיע שם מזרקה ענקית, בצבעי שחור אדום, של קוקה קולה, עם איזה כיתוב למטה. אומרת התורה הקדושה, דבר אל בני ישראל ויקחו לי, ויקחו לי תרומה. לא כתוב ויתנו לי, ויתנו לי תרומה, ויקחו לי תרומה. אדם חושב שהוא נותן, הוא מקבל. לא תמיד רואים את זה מיד, ולא תמיד רואים את זה פה, בעולם הזה, אבל זה היסוד. אתה חושב שאתה נותן, אתה מקבל. הוא חשב שהוא אך ישקע פה $90,000. איזה עירת שמיים. איזה אהבת השם. איזה אכפתיות. איזה אחריות. אדם הולך שם $90,000. בשביל מה? שבחורים לא ייקשלו. שלקדוש ברוך הוא יהיה נחת. כבוד שמיים, שמירת עיניים, קדושה. שלמדו שיעור תורה מתוך קדושה. שהראש יהיה פנוי לעבודת השם. אם הולך תומה בראש, קשה להתחבר לתורה. אין טעם בתורה. אין מתיקות במצוות. אין טעם בתפילה, ושום דבר, עושים את הכל, אפשר לדקדק, אבל אני רוצה חיבור אמיתי, חיבור אמיתי, להרגיש טעם בעבודת השם, מתיקות בעבודת השם, מתיקות בברכת המזון, בתפילה, במנחה, בדף גמרא, בשיעור תורה, עם אדם קדוש, עם אדם שומר את המחשבה, שומר את העיניים, שומר את הדיבור, לא מסתכל במקומות אסורים, לא מחזיק מכשירים אסורים, הוא מתקדש ומתאר, ומקבל טעם ומתיקות עצומה שאי אפשר להשיג את זה. אי אפשר, רק מי שניזהר. אז איך יכולים בחורים ללמוד תורה שיראו כזו תמונה כל יום, כמה פעמים ביום? הלך ושם כרטיס אשראי. הוא חושב שהוא נותן, הוא קיבל. שם $90,000, קיבל $3 מיליון. ויקחו לי תרומה. ונתנו, אומרים חז"ל, אפשר לקרוא את זה מהכיוון הזה ומהכיוון הזה. זה דו סטרי, זה דו כיווני. ונתנו, אתה נותן, אתה מקבל את זה בחזרה מהכיוון השני. לכן הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו מטבע של אש במחצית השקל, בתרומה. למה? מנורה אני מבין. למה צריכים להראות לו? התקשה במעשה המנורה, זה מאוד מורכב לעשות את המנורה התאורה במשכן. אבל מטבע של אש, צורת דולר, צריכים להראות לו מטבע של אש, מטבע של אש. התשובה, מכל דבר בבריאה שלוקחים ממנו נחסר. בואו ניקח דוגמה. ילד משחק בחוף הים. לקח כפית חול. נו, כמה חול יש? בשפת הים. כחול אשר לשפת הים. זה לא נעמד. אבל מבחינה אבסולוטית נחסר כף חול. הוא לוקח דלי ומוציא מהים דלי מים. נו, כמה מים יש בים? אפשר לאמוד את זה? אפשר לספור את זה? אבל מבחינה אבסולוטית, מבחינת האמת, נחסר דלי מים מהים. יש דבר אחד בבריאה, דבר אחד בבריאה שלוקחים ממנו, והוא לא נחסר. אחד ויחיד. אש. אש. כמה שתיקח, האש נשארה שלמה. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו, אתם יכולים לתת צדקה, לתת תרומה. אתם חושבים שנחסר לכם? זה טעות אופטית. מטבע של אש. אסר כדי שתתאשר, אל תפחד, לא יחסר לך, אתה תקבל יותר. אסר כדי שתתאשר. מטבע של אש, אתה נותן, לא נחסר. ויקחו לי תרומה. אתה לא נותן, אתה לוקח, ונתנו, נקרא לשני הכיוונים, כל טוב.